כשנכנסים לאתר InnerBody, אפשר לראות שהלשוניות נדלקות באופן אוטומטי. אפשר לעבור ממערכת למערכת, וככה אפשר לראות את כל מפרטי האדם. מה שמעניין אותנו זה מערכת העצבים. אם ניכנס למערכת העצבים, נוכל לשלוט על מרכיבים שנמצאים במערכת העצבים, ולהבחן אותם יותר מקרוב. אנחנו יכולים לבחור כל מה שנרצה מתוך המערכת, ישנן תמונות שהן מתאפשרות להרחבה, וישנן תמונות שאי אפשר לראות אותן בשיטה הזאת. כן אפשר לראות גם תמונות תלת מימדיות. אנחנו נראה את תמונת המוח. תמונת המוח מאפשרת לנו להתמקד באזורים שונים של המוח. אם אנחנו נעביר את העכבר, אנחנו נוכל לראות שאזורים שונים בתוך המוח נדלקים לנו. כל אזור הוא בעל תפקוד ייחודי. אנחנו יכולים לראות בלשוניות מצד שמאל את המרכיבים של כל אזור ואזור. מצד ימין מופיעים הסברים באנגלית. ההסברים מאפשרים לנו לראות הרחבות על כל אחד ואחד מהמפרטים. אפשר לשנות גם דברים נוספים בתוך המערכת, זה לראות את הזוויות השונות. הנה שינינו עכשיו את המבט, אנחנו מלמטה, וגם כן יכולים לראות את חלקי המוח השונים שראינו מלמעלה, איך הם נראים כאן מלמטה. אפשרות נוספת, לראות את זה בהיטל אחר, חתך צד, ושוב אנחנו יכולים לראות את האזורים השונים במוח, כך שכל אזור מסומן במפה העליונה, כיצד אנחנו רואים את זה ממעלה, וכיצד אנחנו רואים את זה בחתך. מצד ימין מופיעים הסברים באנגלית. אם תיכנסו לאתר, תוכלו לראות אותם. דבר אחרון, אפשר לקחת את כל מה שראינו ולראות אותו לפי הלשוניות. פשוט לבחור בלשוניות את מה שאנחנו רואים. דבר מעניין, אם נחזור אחורה, נוכל לראות גם תמונות תלת מימדיות של המוח, ולעקוב אחר השינויים שיכולים להיות במוח. אז הנה ניכנס אל המוח, ונראה סיבוב תלת מימדי שמאפשר לנו לראות את המוח. יכולים לראות את המוח בתלת מימד, לסובב אותו, להגדיל אותו, ובצורה כזאת לראות את כל היטילים שראינו מקודם במוח. בהצלחה.